ברוך הבא למחלקה פנימית ח'. סרטון זה יסייע לך בהכרת תהליך האשפוז במחלקה והשירותים העומדים לרשותך. צוות המחלקה שלנו כולל מנהל המחלקה, פרופסור יעקב אבלין, והאחות האחראית, סיניה רוז'ינסקי. מזכירת המחלקה, עובדת סוציאלית וצוות רחב של רופאים, אחיות ואנשי מקצועות הבריאות שיעמדו גם הם לרשותך בהתאם למצבך הרפואי. הצוות הרפואי והסעודי מחולק לצוותים ייעודיים על מנת להעניק לכל מטופל יחס אישי. אי לכך, ייתכן ובחדרך יושפז מטופל שנמצא בטיפול של צוות אחר. במהלך שעות הבוקר מתקיים ביקור רופאים. אנו ממליצים שבן משפחה או המלווה המיוחד שלך יהיה נוכח איתך בביקור זה. במידה וברצונך להתייעץ עם רופא בכיר או עם מנהל המחלקה, ניתן לקבוע שיחה עמם באמצעות מזכירת המחלקה. בדיקות וטיפולים פולשניים מתבצעים במהלך כל שעות היממה. הצוות המטפל יעדכן אותך לגבי מועד הבדיקה והאם היא מחייבת צום או היערכות מקדימה אחרת. ייתכנו שינויים במועד הבדיקה בשל אילוצים רפואיים. במהלך היום האחות המטפלת בך תיקח מדדים של לחץ דם, חום ודופק, ותחלק את התרופות שעליך ליטול. במידה ואינך נוטל תרופות קבועות, אנא ידע את הצוות המטפל למען בטיחותך. אין ליטול תרופות באופן עצמאי. כוח העזר במחלקה עומד לשירותך בסיוע בהאכלה, היגיינה והתניידות. בסמוך למיטתך נמצא לחצן קריאה, בו תוכל להשתמש על מנת לקרוא לצוות. בכל שאלה או בעיה שלא ניתן לה פתרון, אינך מוזמן לפנות לאחות האחראית ובהיעדרה לאחראי המשמרת. שעות הביקור בבית החולים הן מהשעה 7:30 בבוקר ועד השעה 9:30 בערב. במהלך היום יוגשו 3 ארוחות לחדרך בשעות קבועות, בוקר, צהריים וערב. במידה ויוחלט על ידי הצוות המטפל שאינך זקוק לתזונה מיוחדת, תקבל תפריט מותאם אישית. אנא ידע את הצוות במידה וידוע לך על רגישויות או מגבלות תזונתיות. לשירותך מקרר באזור המתנת המשפחות, בו תוכל לאחסן את המזון שלך בהתאם להוראות המצוינות עליו. בצמוד למיטתך תוכל ליהנות ממסך מידע, בו ניתן לצפות בערוצי הטלוויזיה השונים, לגלוש באינטרנט, לשמוע מוזיקה ולקבל מידע נוסף אודות שירותי המחלקה ובית החולים. אוזניות אישיות ניתן לקבל ללא עלות במרכז המידע והשירות. קומת קרקע בבניין אריסון בסמוך לפסנתר. מומלץ לא להביא דברי ערך לאשפוז. בית החולים אינו אחראי על כך. במידת הצורך תוכל להפקידם בכספת בדלפק משרד קבלת חולים. ניתן לקבל מידע ממזכירת המחלקה על שירותים נוספים הניתנים בבית החולים, כגון הסדרי חנייה, הצטרפות למועדון ביואל וקבלת סיסמה לתיק האישי, רשת אלחוטית, בית כנסת, מרכז קניות, שירותי מוניות וכספומט. מידע על זכויותיך בעקבות שינוי במצבך הרפואי ניתן לקבל במרכז המידע והשירות הממוקם במגדל אריסון, בקומת הכניסה ליד הפסנתר. ביום השחרור מהמחלקה הרופא המטפל יכין עבורך מכתב שחרור ותקבל הדרכה מהצוות על המשך הטיפול בבית. 3 ימים לאחר השחרור תתבקש למלא שאלון שביעות רצון באמצעות מסרון, SMS, שישלח למכשיר הטלפון שלך. אנו עושים כל שביכולתנו על מנת להעניק לך טיפול רפואי ושירות אנושי ומסור, ומאחלים לך החלמה מהירה ובריאות שלמה.